כמה מבוכים עוד אבוא בדרך אלייך, כמה עוד ערים ועולמות אחריב בלי לזכור. בים המלחמה אני נלחם לראות את עינייך, בלי לדעת בכלל אם רוצות הן אותי לראות. זה החורף השני שאני רץ בדרך אלייך, הצירים הרטובים והאפל מונים ממני לראות, ובכל פסיעה בדרך מתפלל לשמוע צלילייך, צעקות שאומרות שהחשת קורות לי לחזור, את הקולות, את שברי האדם אני אתן לך, והרוח מציקה לעולם היא לא תרפה, אכזבות מתחפשות לתקווה כשאני לוחש לך, שתדעי שאני כבר מזמן מנסה. שוכנת במרומים, המצא מנוחה נכונה, לא נשאר מאחור, את הקולות, את שברי האדם אני אתן לך, והרוח מציקה לעולם היא לא תרפה, אכזבות מתחפשות לתקווה כשאני לוחש לך, שתדעי שאני כבר מזמן מנסה. My name is Ifat. I serve in Battalion 414, the Combat Intelligence Collection Battalion of Gaza Division. On October 7th, our battalion lost 24 brave soldiers, and unfortunately, 5 are still being held captive by Hamas terrorists in Gaza. Earlier that day, we realized that Adi didn't make it. It was very hard for us. We all knew her smile, her laugh. She was the light of the team. That was Adi's shirt. Her teammates brought me the shirt. They all can't describe how loved she was at the team, and that I will always את הקולות, את שברי האדם אני אתן לך, והרוח מציקה לעולם היא לא תרפה, אכזבות מתחפשות לתקווה כשאני לוחש לך, שתדעי שאני כבר מזמן מנסה.